יפה מתוקה כל מילה מלטפת אני יודע מישהו למעלה רואה ושומע אז כשאני נוסע רק מתפלל שישמור לי עליה שנים אנחנו מכירים ושמרנו דיסטנס ידידים הכי טובים עשינו משמש אי אפשר לחסום את האמת למה הכל התנפץ אם לא ניתן לזה לצאת כולי ברעד איך לעשות את הצעד איך לא לשרוף את הגשר שדרכנו אל היד קודם כל נחזיק יד ביד נבנה חיים ולא נביט עליהם מהצד היא מתרחקת, בורחת כמו האופק הכל דומם, שומם, אין דופק מתי תחזרי אליי? נו מה כבר יש לחשוב על זה שבועיים בסיני? אז היא חוזרת, פתאום הכל ברור לה כתבה מחברת מה מותר ומה אסור, אה? גם היא הבינה שזה זה אז ניכנס ונראה מה יצא ננסה את הסיבה שלי לחייך רוצה להיות רק לידך של כל גבר שני קילומטר מעל כל היתר אתה בעוטפת יפה מתוקה כל מילה מלטפת אני יודע מישהו למעלה רואה ושומע אז כשאני נוסע רק מתפלל שישמור לי עליה